פרק ז'. כרופאי לישראל, ונגלה עוון אפרים ורעות שומרון, כי פעלו שקר, וגנב יבוא, פשט גדוד בחוץ, ובל יאמרו ללבבם, כל רעתם זכרתי, עתה סבבו מעלליהם, נגד פניי היו. ברעתם ישמחו מלך, ובכחשיהם שרים, כולם מנאפים, כמו תנור בוערה מאופה, ישבות מעיר, מילוש בצק עד חומצתו. יום מלכנו, החלו שרים חמת מיין, משך ידו את לוצצים. כי קרבו כתנור ליבם בעורבם, כל הלילה ישן אופיהם, בוקר הוא בוער כאש להבה. כולם יחמו כתנור ואכלו את שופטיהם, כל מלכיהם נפלו, אין קורא בהם אלי. אפרים בעמים הוא יתבולל, אפרים היה עוגה בלי הפוכה, אכלו זרים כוחו, והוא לא ידע, גם שיבה זרקה בו, והוא לא ידע, וענה גאון ישראל בפניו, ולא שבו אל אדוני אלוהיהם, ולא ביקשוהו בכל זאת. ויהי אפרים כיונה פותה אין לב, מצרים קראו, אשור הלכו. כאשר ילכו, אפרוס עליהם רשתי, כעוף השמים אורידם, אייסירם כשמע לעדתם. אוי להם כי נדדו ממני, שוד להם כי פשעו בי, ואנוכי אפדם, והמה דיברו עלי כזבים. ולא זעקו אלי בלבם, כי יילילו על משכבותם. על דגן ותירוש יתגוררו, יסורו בי. ואני יסרתי, חיזקתי זרועותם, ואלי יחשבו רע, ישובו לו על, היו כקשת רמייה, יפלו בחרב שריהם, מזעם לשונם, זו לעגם בארץ מצרים.